בוקר אחד, פטר פתח את השער ויצא אל השדה הגדול והירוק. על ענף גבוה של עץ ישבה ציפור קטנה, חברה של פטר. כמה שקט, כמה נחמד, צייצה הציפור בשמחה. הכל היה שקט. והנה הגיע ברווז. מתנודד מצד לצד. הברווז שמח שפטר לא סגר אחריו את השער, והחליט לצאת ולשחות באגם העמוק אשר בשדה. כשראתה הציפור את הברווז, היא חשבה לעצמה, למה לא להצפן אותו קצת? איזה מין ציפור אתה, אם אתה לא יודע לעוף, אמרה הציפור. ואיזה מין ציפור את, אם את לא יודעת לשחות? השיב הברווז וצלל אל תוך האגם. הם התווכחו והתווכחו. הציפור בניתורים על שפת האגם, הברווז בשחייה במים העמוקים. פתאום פטר הרגיש משהו. הוא ראה את החתול מתגנב לו אט אט בין העשבים. החתול חשב לעצמו, הציפור עסוקה עכשיו בוויכוח, זה הזמן לתפוס אותה. ובין רגע התקדם חרש על קצות אצבעותיו הרכות לכיוונה של הציפור. זהירות! הציפור עפה מיד אל בין ענפי העץ. הברווז גיאגע בחס אל החתול. החתול הסתכל אל העץ וחשב, האם כדאי לי לטפס עד לגובה כזה? הרי עד שהגיע לשמה, הציפור תעוף כבר מזמן. והנה הגיע סבא, והוא כועס מאוד. אמרתי לך שמסוכן להסתובב לבד בשדה, ואם יבוא הזאב, מה תעשה אז? סבא לא עשה הרבה רושם על פטר, שאמר לעצמו, מה אני? אני לא מפחד מזאבים בכלל, מה כבר זאבים יכולים לעשות לי? אבל סבא תפס את פטר ביד, הכניס אותו הביתה ונעל את השער אחריו. ובאמת, זמן קצר אחר כך יצא מהיער זאב אפור
גדול ומפחיד. החתול טיפס מיד ועלה על העץ. הברווז כל כך פחד והתרגש שבמקום להישאר במים הוא התבלבל, קפץ והתחיל לברוח. הברווז רצה לברוח, הוא רץ בכל הכוח, רץ, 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 אבל הזאב רדף אחריו, התקרב, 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 תפס אותו ובלע אותו בבת אחת. ועכשיו תארו לעצמכם מה קורה. החתול יושב על ענף אחד, הציפור על הענף השני, והזאב מתהלך סביב העץ בעיניים רעבות. במשך כל הזמן הזה, פטר עמד מאחורי השער וראה את כל מה שקרה. אתם חושבים שהוא פחד? לא. אחד מענפי העץ שמתחתיו התהלך הזאב צמח עד מעבר לגדר. פטר רץ הביתה, לקח חבל חזק וטיפס על גדר האבנים הגבוהה. הוא אחז בענף, עבר בקלות את הגדר ועלה על העץ. פטר לחש לציפור, את תתעופפי סביב ראשו של הזאב, תעצבני אותו, אבל אל תתני לו לתפוס אותך. כמה הרגיזה הציפור את הזאב, וכמה הזאב רצה לתפוס אותה. בינתיים, פטר קשר לולאה בחבל ושלשל אותו לאט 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 למטה. הוא תפס את הזאב בזנב ומשך אותו בכל הכוח. כשהזאב הרגיש שנתפס, הוא התחיל לקפוץ קפיצות גדולות וניסה להשתחרר. אבל פטר קשר את הקצה השני של החבל לעץ, והקפיצות של הזאב רק התקו את החבל סביב זנבו יותר ויותר ויותר.
באותו הרגע יצאו הציידים מהיער. הם באו בעקבות הזאב ובלכתם ירו בנשקה. אל תראו! הציפור ואני לחדנו כבר את הזאב! עצמכם את תהלוכת הניצחון. ראשון צועד פטר. לידו צועד החתול. מעל הציפור. אחריהם הציידים שגוררים את הזאב. ואחרון סבא שהניע את ראשו ואמר, ואילו לא היית תופס את הזאב, מה היה קורה אז? ואם תקשיבו טוב טוב טוב, אולי תוכלו לשמוע את הברווז מגעגע מתוך ביטנו של הזאב. כי מרוב בהילות, הזאב בלע אותו בעודו בחיים.